שלום הילה. היי, שלום, שלום. שלום. יש בערך 50 מיליון אנשים שחוו חוויה של מוות קליני, והיינו רוצים לשמוע את מה שאת עברת. אני אשמח לשתף. טוב, החוויה שלי בעצם, אני אתן הקדמה מה בעצם הוביל לזה. אני רק אגיד שבכלל גם לקרוא לזה חוויה זה נשמע כל כך מצמצם, כי חוויה זה משהו רגעי, ומה שחוויתי זה היה משהו נצחי ולא רגעי, אבל בהיעדר המילים המובלקות אז נשתמש במילה הזאת חוויה. לפני כ6 שנים עברתי איזשהו ניתוח, שזה אמור להיות ניתוח שהוא בסך הכל פשוט, משהו קטן, ולמעשה השאירו לי כלי דם פתוח, ומה שקרה בעצם זה שבמשך שבועיים כשאני בכאבי החלמה, כשאני חושבת שאני בכאבי החלמה, אני מאבדת הרבה דם בגוף שלי, ואחרי שבועיים אני מתמוטטת ומבילים אותי לבית חולים. אממה, גם בבית חולים התבלבלו בין הבדיקות דם שלי ושל מישהי אחרת, והשאירו אותי ככה במשך 24 שעות בעצם כשאני נאבקת על החיים שלי בזמן הזה, ואני מרגישה שמשהו לא טוב קורה לי. אני יודעת שאני בבית חולים שמשהו רע קורה לי, כי אני כל 20 דקות מאבדת את ההכרה, גם כשאני מתעוררת, אני בעצם לא מצליחה להגיב, לוקח לי זמן אחרי שאני מתעלפת בכלל להגיב לסביבה שלי, כשחושבים שאני עדיין מאולפת. והרגשתי שמשהו ממש רע קורה לי, הרגשתי שאני ממש עומדת למות, אבל כמובן שלא האמנתי שאני באמת עומדת למות. הרופאים בבית חולים, לא היה להם שמץ של מושג מה זה הנוזל המוזר שמסתובב לי שם בחלל הבטן, ואחרי 24 שעות שלא עשו לי CT והכל, מגיע רופא לחדר, מלאך פשוט. בשנייה שהוא נכנס לחדר, אני יודעת שהכל עכשיו הולך להשתנות, וזה אחרי 24 שעות שאני ממש נאבקת על החיים שלי, מנסה לאחוז בכותונת של הבית חולים, בברזלים, כאילו זה חבלי העולם הזה. אני מרגישה שאני פשוט מנסה לעשות הכל כדי להחזיק את עצמי פה. ואחרי 24 שעות נכנס הרופא, והרופא אפילו לא מסתכל על הגיליון, הוא רק מסתכל עליי, כמו שאתם רואים, אני שחומת עור, והוא רואה שאני פשוט לבנה, אין לי אודם בשפתיים, לא באדום שבעיניים, והכל פשוט לבן, ואני לבנה כמו סיד, והוא ישר יצא החוצה מהחדר, נתן צעקה, חבר'ה, הילדה הזאת באיבוד דם, ומאותו רגע נהיה פשוט כאוס, אבל מבחינתי זה הרגע שבעצם אני מתחילה לקבל איזושהי עזרה, ושמים לב ורואים שאני ממש על סף מוות. מבהילים אותי ממש במהירות ל-CT. ב-CT מכניסים אותי למכונה הזאת, אני קוראת לזה חללית, ובזמן שאני בפנים, בפעם הראשונה שהגוף שלי נכנס, זהו, כבר לא מצליחה להחזיק את עצמי בגוף, אני ממש מרגישה שזהו, כבר הגוף שלי מפרפר, מרקד שם, אין לי שום שליטה, אני לא מצליחה לאחוז בשום דבר, אני פשוט מאבדת את זה. הרופאים באותו רגע נכנסים הרבה רופאים, צוות של רופאים ואחיות, מושכים אותי משם, ומאותו רגע יש צעקות ובלגן,
הילדה הזאת עומדת למות, הם חושבים שאני לא בהכרה, אבל למעשה אני שומעת הכל. אני שומעת את כל מה שקורה סביבי, את כל מה שהרופאים אומרים, שאני עומדת למות, שאיבדתי כמעט את כל הדם בגוף שלי. אני הגעתי לבית חולים עם המוגלובין 3, אחרי 24 שעות, זה פחת, שזה בכלל נס שהחזקתי בכלל מעמד כל הזמן הזה, זה פשוט מטורף. ומאותו רגע קורה משהו אחר, אני מאבדת את ההכרה לסירוגין, רק שהפעם הזאת, גם כשאני בעילפון ובעיבוד הכרה, המחשבות שלי ממשיכות לרוץ. זאת אומרת, אני לא לגמרי, כמו למשל שבן אדם שהוא מתעלף, אז שהוא מתעורר, הוא לא זוכר מה קרה שהוא התעלף. פה, כשאני בעיבוד הכרה, אני ממשיכה לחשוב. אני שמעתי את כל הבלגן שסביבי, את כל מה שקורה סביבי, שהם אומרים שאני עומדת למות, ושהרופא הזה צועק, הילדה הזאת בעיבוד דם, אבל כשאני מאבדת את ההכרה ואני חוזרת, אני עדיין בסוג של הכרה, זאת אומרת, המחשבות שלי עדיין ממשיכות לרוץ. אני בעצם נכנסת לבהלה. ממש בהלה, אני בשוק, אני לא רוצה להאמין שאני הולכת למות, הדבר היחידי שעובר בתוכי זה אין מצב שאני הולכת למות עכשיו, אין מצב, כאילו, אני בת 30, אין שום סיכוי, שזהו, כאילו, שעכשיו נגמרו לי החיים, אוקיי, נכון, חייתי, וזה כל הדברים האלה עוברים לי בראש. נכון, חייתי, עשיתי דברים בחיים שלי, חוויתי דברים, אבל זהו, זה החיים, זה החיים, ואני לא מוכנה לקבל את זה שאני הולכת למות, ואני צורחת בלב, אני רוצה לחיות. בחיים שלי לא הרגשתי רצון כזה אז לחיות, כמו באותו יום. באותם רגעים, לא יכולתי בכלל, לא הייתי מוכנה לקבל את זה שזהו, שזה הסוף שלי. שככה אני הולכת לסיים את החיים שלי בגיל 30, ותוך כדי אני חושבת, נכון, אני חוויתי דברים בחיים שלי, עשיתי דברים, אבל לא התחתנתי, עוד לא הבאתי ילדים, כאילו זהו, פה נגמר המסע של החיים שלי, לא, אני לא מוכנה, אין מצב, אני רוצה לחיות, וכל זה תוך כדי שאני מאבדת את ההכרה, אני ממשיכה לחשוב את כל הדברים האלה, זאת אומרת, יש לי עדיין רציפות, שזה בשונה לעומת מה שקרה לי ב-24 שעות שהיו לפני, שכל פעם שהתעוררתי, פשוט לא זכרתי מה קרה שהתעלפתי. פה המחשבה עדיין ממשיכה לרוץ, ובאיזשהו שלב אני שואלת שאלה ואני אומרת, רגע, יש מצב שבאמת מה שהייתי אמורה לעשות פה, סיימתי, ובאמת אני צריכה כרגע ללכת? וכששאלתי את השאלה הזאת, קיבלתי תשובה חד משמעית של לא. אבל תשאלו אותי איזה תשובה, מאיפה קיבלת את התשובה הזאת, אין לי דרך להסביר, אבל זו תשובה פנימית, שהיא ממש כמו רעידת אדמה, כאילו כל העולם רועד בתוכי, והתשובה הזאת הייתה כל כך חזקה, שברגע שקיבלתי את התשובה הזאת, אם לפני כן הייתי מבוהלת, עכשיו הייתי מבועטת. זאת אומרת, אני מבינה שאני עכשיו הולכת למות, ואני כנראה הולכת למות, אני פשוט מרגישה את זה, שלא הייתי בכיוון של מה שהייתי צריכה להיות. אני עוד לא יודעת מה, אין לי על מה לשים את האצבע, אבל אני מבינה שכנראה שהמסע שלי פה הולך להיגמר, כי לא הייתי בכיוון. אני לא מבינה עדיין את המשמעויות האלה. ואני ממשיכה לצרוח בלב, אני רוצה לחיות, אני לא מוכנה לקבל את זה, אני פשוט נמצאת בבהלה ובעתה מטורפת. ואז אני מרגישה טפיחות על הלחי, ואני פוקחת את העיניים, אני נמצאת לפני הכניסה של חדר הניתוח, אני פוקחת את העיניים, ואני רואה את הרופא
המלאך דוקטור ברוכין שמו, כי שמו כן הוא. אבל הפעם אני רואה אותו אחרת, אני רואה כמו ערפל, צהוב לבן כזה מסביבו, והוא היה נראה פשוט כמו מלאך, הוא היה נראה מואר. והפעם הזאת, כשאני פוקחת את העיניים, כל הבעלה שהייתה לי, הכל פשוט נעלם. לא הייתי יותר מבוהלת, לא היה שום דבר שהפחיד אותי. להפך, הרגשתי ביטחון, הרגשתי שהכל הולך לי, הכל יהיה בסדר. אני לא יודעת אם אני אחיה, אם אני אמות, מה הולך להיות לי, אין שמץ של מושג, אבל אני מרגישה שהכל יהיה בסדר. והרופא אומר לי, ממש ככה בצורה ממש מהירה, הוא אומר לי, תקשיבי, את בסכנת חיים, איבדת כמעט את כל הדם שיש לך בגוף, אנחנו מכניסים אותך לניתוח חירום, ובשביל להציל אותך כנראה שנצטרך להוציא איברים פנימיים. מה שקרה זה שהם לא הספיקו לעשות לי את ה-CT, הם לא הצליחו, גם הגוף פרפר, לא יכלו לעשות, וכבר הייתי ממש במצב של כמעט מוות, אז סליחה, זה פשוט מחזיר אותי למקומות האלה. השנייה. הם לא יכלו בעצם לזהות מהו המוקד שמדמם. אז הם ידעו שכרגע בשביל להציל אותי, את האזור שמדמם, כנראה שאם יש איזשהו איבר שדימם כתוצאה מהניתוח הקודם, שזה הניתוח פשוט של להוציא ציסטה קטנה, אבל הם פשוט כרגע לא הייתה להם באותו רגע איזושהי אינדיקציה, והם הבינו שבשביל להציל אותי הם יצטרכו להוציא את האיבר הזה. אם בכלל, ואז הוא אמר לי דבר כזה, בשביל להציל אותך, אנחנו נעשה הכל כדי להציל אותך, ואם נצליח להציל אותך, אנחנו נצטרך כנראה להוציא איבר, שניים, ואולי גם תהיי מחוברת למכונות. הדבר היחידי שאני רוצה, אני לא מבוהלת בכלל כבר בשלב הזה, כל המצב סבירה שלי השתנה, ואני רק רוצה להגיד להם, תקראו לאמא שלי, אני רוצה להגיד לאמא שלי שהכל יהיה בסדר, כי אמא שלי הייתה איתי. ולא רציתי שהיא תדע, שהיא תהיה שם בסיטואציה הזאת, ובזמן הזה שאני נכנסת לניתוח, והיא תחשוב שהבת שלה הולכת למות, רציתי להגיד לה שאני מרגישה בסדר, שהכל יהיה בסדר, שאני מרגישה שהכל יהיה בסדר. אני לא יודעת מה יהיה, אבל אני יודעת שיהיה בסדר. אני מנסה להגיד לו, תקרא לי אמא, אבל אני שמה לב שאני בכלל לא מצליחה לדבר, אז אני מנסה להגיד את העברה הראשונה של האמא, כאילו של האי, ואז אני איכשהו מצליחה להוציא את זה, ואז יוצאת לי המילה אמא, והוא אומר לי, אין זמן, ואני אומרת לא, ואני נותנת צעקה כזאת חזקה של אמא, ממש אבל חזקה, והוא אומר, תכניסו מיד את האמא, מהר, מכניסים את אמא שלי מגיעה אליי, ואנחנו פשוט מתנשקות בכל הפנים, בעיניים, כל הפנים אנחנו פשוט מתנשקות, ואני אומרת לה, אמא, הכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, והיא אומרת לי, יהיה בסדר, יהיה בסדר, ואני אומרת לה, אמא, הכל יהיה בסדר, והיא אומרת לי, כן, יהיה בסדר, ותוך כדי, ותוך כדי אמא שלי אומרת, בבקשה, אל תוציאו לאיברים, והוא אומר לה, את רוצה ילדה בחיים או איבר חי? תוך כדי פשוט קוראים אותנו אחת מהשנייה, ובשלב הזה אני מתחילה להגיד בקולי קולות, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, ופשוט להגיד את כל זה. עכשיו, הדבר ההזוי זה שב-24 שעות האלה שהייתי בבית חולים, אני לא הצלחתי לדבר. כל פעם שבאו לבדוק אותי במדדים וכאלה, הם שואלים, גילה, ברוך, תעודת זהות. אני זוכרת רק את 3 ספרות הראשונות של התעודת זהות שלי. אני לא זוכרת בכלל את התעודת זהות שלי,
ופתאום, 24 שעות אחר כך, שאני לא זוכרת אפילו את תעודת זהות שלי, בקושי את השם משפחה שלי זכרתי, אני יוצא ממני כל שיר למעלות, אבל דבר כזה לא קרה לי. המילים דוברו דרכי, לא הרגשתי שאני מדברת אותם, פשוט המילים דוברו דרכי, אבל אני הרגשתי שאני המשמעות התאורה של המילים, וזה היה פשוט זך, והדבר הכי מדהים שחוויתי, כי בחיים שלי לא הרגשתי מה זה להיות רק משמעות תאורה של מילים, בלי להתאמץ, זה כאילו מישהו מדבר אותי, ואני רק המשמעות. ותוך כדי מכניסים אותי לחדר ניתוח, אני מסיימת להגיד את השיר למעלות, אני נוזפת בצוות הרפואי, שכולם שם בקאוס וכולם עושים שם דברים, ואני אומרת להם, תגידו אמן, תענו אמן. 2-3 שיתפו פעולה, כל השאר היו שם עסוקים, ותוך כדי אני מסתכלת סביבי, והמילה שיש לי בראש זה איזה כאוס. בשונה מהניתוח הראשון, הקודם כאילו, שעשיתי אותו באסותא, אצל רופא פרטי, הכל כביכול בשליטה שלי, בדקתי עליו, בדקתי בנות שעשו את הניתוח, פה אין לי שום שליטה על כלום. זה לא כזה כמו שאתה נכנס לניתוח שהכל רגוע, היה כאן כאוס מטורף, כולם היו בטוחים שאני פשוט הולכת למות כל רגע, והם היו בטירוף. ואחרי שסיימתי בעצם את השיר למעלות, אמרתי שמע ישראל. סיימתי להגיד שמע ישראל, פתחתי את העיניים אחרי שמע ישראל. וכל זה כשהגוף שלי מפרפר, פשוט מקפץ שם. ועם כאבי תופת, זה פשוט דילגתי על כל שלב הכאב שחוויתי שם. ואני מסיימת להגיד את השמע ישראל, אני פוקחת את העיניים, ואני רואה בקצה של המיטה את סבתא רבא שלי, זיכרונה לברכה, ממש רואה אותה בתוך להבה, ממש כמו להבה של נר, והיא בתוך הלהבה. והיא ככה, וכאילו היא פשוט, כאילו משגיחה, מסתכלת על הכל, והייתה לי כזאת שמחה שאני רואה אותה, כי זה לא הייתה רק היא, גם היו שם 2 דודות שלי, זיכרונן לברכה, שאחת הייתה מצד ימין, אחת מצד שמאל, סבתא רבא מרים, דודה נעמי ודודה מרים, ושלושתם כיתרו אותי כמשולש. את שתיהן הרגשתי את הנוכחות שלהם, לא ראיתי אותם ממש כמו שראיתי את סבתא שלי, הרגשתי אבל ממש את הנוכחות שלהם, וזה כל כך שימח אותי, זה פשוט מילא אותי, אני הרגשתי, מה שמוזר זה שלא חשבתי שזה מוזר גם שאני רואה אותם, זה גם חלק שבדיעבד עניין אותי. זה היה פשוט כל כך טבעי, ואמרתי להם, וואי, אני כל כך שמחה שאתם פה איתי, לא במילים, זה הכל בטלפתיה, השיח הזה, ומגיע הרופא, והוא מלטף לי את הראש, דוקטור ברוך עם המלאך הזה, שנייה. הוא מלטף לי את הראש, והוא אומר לי, אנחנו נעשה הכל כדי להציל אותך. עכשיו, כשהוא מלטף לי את הראש, אני מרגישה את היד שלו חודרת לי לתוך הראש. אני לא מרגישה את היד שלו על הראש שלי, אני מרגישה אותה בתוך הראש שלי. וחשבתי לעצמי, וואו, כי הרגשתי מה המהות של יד, ומה המהות של היד שלו בתוך הראש שלי. איך הוא לקח עליי, קודם כל, אחריות כזאתי, שהוא כל כך דאג לי כאילו אני הבת שלו, ממש כמו הבת שלו, והרגשתי את כל החסד, את כל הדברים שהוא עשה ביד הזאת שלו, הרגשתי בתוך הראש שלי, וזה היה פשוט מדהים, כאילו ספר זיכרונות של כל החסדים שהיד הזאת עשתה,
בתוך הראש שלי. כאילו כל זה עבר בשנייה אחת. והפנים שלו היו קרובות אליי ממש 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 קרובות, ברמה שאם אני רק עושה ככה, האף שלי נוגע באף שלו. אז חשבתי לעצמי, איזה מוזר, שהוא כל כך קרוב אליי, הרי המיטה פה, והוא פה, איך אני כל כך קרובה לפנים שלו? למעשה, אני שכבתי על השולחן, על המיטה של הניתוחים שם, איך שקוראים לזה, והגוף שלי היה, אני יצאתי מהגוף, אבל הייתי מעל הגוף, כאילו בשכיבה מעל הגוף. אבל עוד לא ידעתי שאני מעל הגוף, כי הרגשתי גם את הגוף וגם הרגשתי מחוץ לגוף. ומה שמעניין זה שהיה לי מוזר שהוא נראה ממש קרוב אליי, אבל לא היה לי מוזר שהרגשתי את היד שלו. זה היה כל כך טבעי. שזה רק לדבר על זה ולהסביר, כי זה קשור בעצם לטבע הרוחני שלנו, למה זה היה מוזר וזה לא היה מוזר. הנראות הייתה לי מוזרה, אבל בחוויה האישית של היד שלו זה היה כל כך טבעי, שאני לא ארגיש שום נפרדות. ובשלב הזה התחילו לי קצוצים, שהם התחילו לי מהכפות רגליים, והם התחילו פשוט לעלות למעלה, לכל הגוף. אבל הקצוצים האלה, הם היו קצוצים של אהבה. כמו למשל שהרגל נרדמת, למשל, אבל לא ככה. זה היה, אם למשל ניקח את האהבה שיש לאמהות כלפי הילדים שלהם, כל האמהות שבעולם, כל האמהות שהיו, כל האמהות שקיימות, כל האמהות שיהיו, וניקח את כל האהבה שיש להם כלפי הילדים שלהם, ונקפסל את זה בקפסולה לתוך בקבוק, ונעשה מזה תמצית של אהבה, ונזריק את זה לתוך הגוף. ככה הרגשתי את ההקצוצים האלה, כהקצוצים של אהבה. וההקצוצים האלה התחילו לעלות, וככל שזה עלה הרגשתי זרמים, והזרמים האלה היו חמים ואוהבים, וזה היה לי כל כך נעים, וככל שזה עלה למעלה, אז זה ניתק לי את ההרגשה של, ברגע שזה עבר את הרגליים, אז זה ניתק לי את התחושה שיש לי ברגליים. לאט לאט זה ניתק לי את כל פלג הגוף התחתון, ולאט לאט את הפלג הגוף העליון, והכל עלה לי לראש. וכשזה עלה לי לראש, הרגשתי שהראש שלי זה כדור הארץ, שכל תא ותא בראש שלי מנצנץ וחי, פשוט שהראש שלי כדור הארץ, שבתוך הראש שלי קיים הכל, שאני מרגישה את השמיים, את הכוכבים, את האדמה, את האבנים, את הצמחים, את הים, את האנשים, כל כדור הארץ בתוך הראש שלי. כל העולם נמצא בתוך הראש שלי. חוויתי את כל העולם כולו בראש הקטן הזה. וזה היה פשוט מדהים. אני חשבתי לעצמי תוך כדי, וואו, כמו נגיד ילד שפעם ראשונה מגיע ללונה פארק, והוא אומר, וואו, ככה, שהוא רואה איזשהו משהו שהוא כל כך מובטח, חשבתי לעצמי, וואו, איזה מדהים, איזה כיף. עכשיו, זה היה גם כל כך טבעי, ממש. זה הרגיש לי הדבר הכי טבעי בעולם. ומהמקום הזה, בעצם, אני מתחילה לחוות משהו שהוא, תוך כדי שאני נהנית מזה, משהו אחר מתחיל לקרות. ובעצם מה שקורה זה שאני מתחילה לראות את כל מה שקורה סביבי, את הרופאים, בתנועה נמשכת. כמו למשל בסרטים שרואים שמישהו רץ והתנועה שלו נגררת, נמשכת, אז ככה אני מתחילה לראות את כולם, וזה כואב לי נורא נורא להסתכל בעיניים. והסאונד, כאילו יש שם די-ג'יי, ומשחק שם עם הסאונד, ולאט לאט הקולות של הרופאים, בהתחלה הם היו בווליום נורא נורא גבוה, ופתאום זה נהיה קולות מעוותים נורא, פשוט מעוותים, כמו קולות רובוט, לא כמו, זה היה ממש קולות של רובוטים כאלה, אבל זה היה צורם בעוצמות שאני לא יכולתי לשאת את זה, ובין
ההרגשה המופלאה שהרגשתי שהראש שלי הוא כדור הארץ, לבין פתאום הסאונד הצורם הזה, היה לי קשה, קשה, קשה להכיל את הדבר הזה. זה, תדמיינו שאתם שומעים זמזום, למשל, זבוב, למשל, אבל שמים בסביבכם מיליון רמקולים במעגלים, וזה מגיע למצב שאתם שומעים את הזמזום הזה מתוך הגוף שלכם. אז הרעש הזה היה כל כך צורם שאני לא יכולתי לשאת אותו, ואני פשוט בתוכי אמרתי, בבקשה שזה יפסיק, בבקשה שזה יפסיק. זה לא יכולה להגיד שזה כאב, אבל זה צרם עד כדי כאב. והיום אני יודעת בדיעבד שזה שלב של, אני לא יודעת אם לקרוא לזה מעבר בין מימדים, אבל בין מצב של להיות בגוף, ללצאת לגוף, שאלה היו בעצם השלבי יציאה שלי מהגוף. ומה שקרה אחרי שממש בתוכי צעקתי, בבקשה שזה יפסיק, אני לא יכולתי לסבול את זה בכלל, פתאום אני בקעתי בתנופה, אבל ממש בתנופה, מהשורש של כל תא ותא שבגוף שלי, ופשוט זינקתי החוצה בתנופה, ויצאתי מהגוף. זה היה כמו, למשל, בלון אליום, שמחזיקים אותו ברצפה ופשוט משחררים אותו. זה היה כל כך טבעי, כמו שתינוק נולד. ואני ריחפתי שם, בתקרה של החדר ניתוח. והדבר הראשון שבעצם הרגשתי, זה הגעתי הביתה. טוב לי. וואו, הגעתי הביתה. אני סוף סוף בבית. איזה יופי, טוב לי. עכשיו, אני שומעת את כל המחשבות של כל הרופאים שם, וכולם בטוחים שאני עומדת למות. ואני רוצה להגיד להם, אבל טוב לי, הכל בסדר, גם אל תמהרו, הכל מתנהל לפי הסדר. אם לפני כן חשבתי שיש שם כאוס, פתאום הכל היה נראה לי כל כך מדויק. זה שהתבלבלו בבדיקת דם שלי ושל מישהי אחרת ולא זיהו שיש לי דימום פנימי. זה שאותו רופא שעשיתי אצלו ניתוח באופן פרטי, שאמור להיות ניתוח הכי פשוט שיש, שכביכול הסתבך, כביכול בעקבות פשלה, לא הייתה באמת פשלה. הבנתי את הכל למה זה קרה, למה זה בא דרך הרופא הזה, למה זה קרה לי. פשוט קיבלתי מסה של מידע, זה כמו להתחבר עכשיו לאינטרנט שלא מחוברים, וכל המידע וכל השאלות שהיו לי כל החיים, הכל פשוט ירד כמו טיפות של גשם. פשוט ידעתי אותם. וכל מה שרציתי זה רק להרגיע את כולם, ולהגיד, טוב לי, טוב לי, אני בסדר, הכל בסדר. ופתאום הבנתי מה זה בסדר. זה הכל מתנהל לפי הסדר. הכל בסדר. לא צריך למהר, הכל כל כך מדויק. אותו רופא הרופא המלאך הזה, הוא ממש ממש היה נסער את המחשבות שלו ואת הרגשות שלו, הרגשתי יותר מכולם, הוא לקח על האחריות כאילו אני הבת שלו, והוא חשב עם עצמו, לא מספיק, הרופא הראשון שניתח אותה, השאיר לה כלי דם פתוח, והוא נורא כעס עליו. הוא היה סטאז'ר שלו, ככה ידעתי שאותו רופא היה סטאז'ר שלו, שהוא בכלל, עשיתי אצלו ניתוח באופן פרטי, הוא בעצם הכשיר אותו, אז הוא לקח אחריות גם, אני הכשרתי אותו והוא עשה את הפשלה הזאת, ועוד לא מספיק הדבר הזה, הגיע לבית חולים במצב אנוש, ואף אחד לא זיהה שיש לה דימום פנימי. הייתה פה פשלה על פשלה, והוא כל כך כעס, שבשנייה שהוא חשב על הרופא הזה, אני גם חשבתי עליו, אני גם לא יכולה להגיד חשבתי או הבנתי, כי זה אין באמת מחשבה או הבנה, יש ידיעה. אז באותו רגע שהוא חשב עליו, אני נזרקתי לצימר בצפון, איפה שהיה הרופא שניתח אותי, באותו רגע. הרופא הראשון שניתח אותי. הוא היה בצימר בצפון, עם אשתו. אני ממש יכולתי לראות אותו, כאילו אני מאחוריו, מאחורי הראש שלו, מלמעלה, לוקח את הטלפון, שהטלפון היה הפוך על השולחן,
מרים אותו, רואה את כל הטלפונים שאני התקשרתי, את כל הטלפונים שהוא קיבל מבית חולים, וסוגר את הטלפון בחזרה, וטוב שכך, לשם שלום בית, הכל כל כך היה מדויק, הוא בסך הכל רופא טוב, ואני לא רוצה להיכנס למה זה עבר גם דרכו, אני רוצה להתעסק במקום שלי, אבל יש סיבה למה זה גם עבר דרכו. והוא בעצם היה שם בצימר עם אשתו, יכולתי פשוט לצייר את הצימר, ראיתי גם את המבנה שם, אבל מבפנים. ועכשיו, מה היה לפני מה? האם הייתי קודם כל בצימר בצפון, האם אחר כך הלכתי לאמא שלי, כי היה שלב כאילו גם רציתי להגיד לאמא שלי, אמא, אני בסדר, טוב לי, וברגע שרציתי, ברגע שהיה לי רצון, אני פשוט שוגרתי, אם אפשר לומר, כאילו הרצון הזה שיגר אותי, פשוט עברתי דרך קירות, וראיתי את אמא שלי יושבת על ספסל, שם בחדר המתנה, ומנסה לקרוא תהילים, והיא לא מצליחה, והיא פתאום סוגרת את הספר, והיא משפשפת את הפנים, והיא לא מאמינה, אני שומעת את כל מה שהיא מרגישה, והיא פשוט לא מאמינה שאמרו לה שהבת שלה עומדת למות, היא לא מצליחה לעכל את זה, ופתאום היא תופסת את המעקה של הספסל, כאילו היא מנסה רגע להעיר את עצמה, והיא משפשפת את הפנים, ושוב מנסה לפתוח את הספר תהילים. ואני בעצם מנסה להגיד לה, אמא, טוב לי, אמא, תרפי, טוב לי, אמא, טוב לי, תרפי, באמת שטוב לי, אמא. אבל היא לא שומעת. ואני חוזרת שם לחדר ניתוח, ואני מרגישה בעצם כל הזמן הזה, מהרגע שאני יוצאת מהגוף, אני מרגישה פשוט שלווה, אהבה, רחמים, מרגישה שהכל אוהב אותי, שהירח, הכוכבים, כל הגלקסיות, כל מה שקיים, כל מה שנעלם כרגע גם מעיניי, הכל אוהב אותי והכל מחבק אותי בחיבוק של דוב כזה גדול. החלקיקים באוויר אוהבים אותי, אבל הם לא משהו שני לי. הם אני הכל ואני בעצם גם כלום, כי אני חלק ממשהו אחד שהוא נושם. הכל נושם ביחד. המכשירים, בחדר ניתוח, הרופאים שהיו שם, כל הבניין, הכוכבים, כל מה שקיים, הכל נושם ביחד, בנשימה, התרחבות והתכווצות, התרחבות והתכווצות. והכל מתכווץ ונושם, ויש גם קול כזה של נשימה, כאילו מישהו לוקח בלון ומכניס אוויר, מוציא אוויר ומכניס אוויר, והכל מתרחב ומתכווץ, מתרחב ומתכווץ, ואני מרגישה שאני חלק אחד מהכל, מרקמה אחת שהיא נושמת ובעצם מונשמת. ואני מסתכלת על הגוף שלי, אני בעצם רואה את הכל ב-360 מעלות, אבל לא הייתה לי שום, איך אני אגיד את זה? לא היה לי שום עניין בגוף שלי. זאת אומרת, הוא היה חלק מהתפאורה שם מבחינתי, כמו אחד המכשירים שהיו שם בחדר ניתוח. הגוף הזה לא היה אני. אחרי 24 שעות של כאבים מטורפים, בלתי נסבלים, אני מבינה שהכאב הוא מדומיין. כל השאלות שהיו לי כל החיים, כמו למה סובלים בחיים, למה חיים ואז מתים, מה התכלית פה? האם יש באמת בורא לעולם, או ככה חינכו אותי? כל השאלות שליוו אותי מגיל קטן, בבת אחת, הכל היה ברמת ידיעה פשוט ידעתי אותם. והגוף פשוט לא עניין אותי, כי מבחינתי גם הכאב, אחת מהידיעות שהיו לי זה שהכאב הוא מדומיין. והגוף שם שכב, הוא היה בשבילי כמו מעיל, שאוקיי, תודה, חיממת אותי בתקופת החורף, אבל תודה שאתה פה, שהיית פה, אבל אתה לא הנה, אני פה. לא היה לי בכלל שום עניין. אני נהניתי כל כך, גם להגיד נהניתי זה לא מילה, אבל קשה לי נורא בכלל להסביר את כל החוויה הזאת במילים, כי אין לי באמת מילים, אני רק מנסה לתאר
חוויה שאין לה בכלל מילים, אבל הרגשתי שאני אהבה. אני אהבה. זה לא שאני אוהבת, אני עצם האהבה. אני חלק מהאהבה. אני חלק ממשהו אחד, והכל מחובר אחד לשני. הכל מחובר אחד לשני. וזה פשוט תחושה של אחדות ונצח. זה לא היה שם שום זמן. אני מבחינתי הייתי שם נצח נצחים. למעשה זה היה עניין של כמה דקות בחיים הארציים פה, אבל אני מבחינתי 200 מיליון שנה, מיליארד שנה, זה אותו דבר, כי לא היה באמת זמן, זה היה פשוט נצח. אני יודעת שהם הולכים להרדים אותי. זה עוד השלב שעוד לא הרדים אותי, שתבינו, זה רק ההכנות שלפני, אבל כמה פרטים היו פה בחוויה של אחדות גמורה וחמלה ואהבה כזאת שפשוט הרגשתי שהגעתי הביתה. ואני יודעת שהם הולכים להרדים אותי, וסבתא שלי, סבתא רבא שלי ושתי דודות שלי, שהם בעצם, הן הולכות ללוות אותי למעלה, שאנחנו הולכות לצאת מהעולם הזה. אני בכלל לא מפחדת, אני מרגישה שטוב לי, אני מרגישה ביטחון, אני מרגישה שלווה, אני מרגישה אהובה, אבל אני האהבה. ואין בעצם אני, זה בדיוק העניין, לא היה אני. אני לא מפחדת שאני הולכת איתם. זה מרגיש כאילו יש עכשיו, נגיד אני מחכה עכשיו בתחנת רכבת, שתגיע הרכבת, והרכבת מגיעה, ואני עולה לרכבת, שום פחד. ובעצם זה מה שקורה. בשנייה שהם מתחילים להרדים אותי, חלק ממני מתאסף וחוזר לגוף, וחלק אני מחוץ לגוף, ואני גם וגם, ואני יודעת שאני הולכת אוטוטו ממש להיפרד ולעלות למעלה. את העלייה, אני רק זוכרת את היציאה ואת החוויה של לצאת מהבית חולים, לראות את הבית חולים מלמעלה ולהתרחק, זה כמו אורות שפשוט עולים למעלה. זו הרגשה כל כך נעימה, כמו שאמרתי, כמו שתינוק נולד, ככה הרגשה של פשוט גם לצאת מהגוף וגם לחזור הביתה. זו הייתה הרגשה נורא טובה. הדבר הכי טבעי שבעולם. והדבר הבא שאני זוכרת, אגב, אני מדלגת פה על הרבה מידע שקשור לכל התובנות וכל הדברים שידעתי כשיצאתי מהגוף, כי כל דבר קטן זה נושא בפני עצמו, שצריך לדבר עליו. אז אנחנו נשמור את זה להמשך, כי חשוב לי כרגע לספר לכם את החוויה עצמה, ואז אחר כך אולי באמת נתעכב על הדברים האלה ונדבר עליהם, מה זה אומר, מה היו בעצם כל התשובות שקיבלתי, ואיך באמת מוציאים אותם לפועל בחיים עצמם שלנו. אוקיי, אז הדבר הבא שאני זוכרת זה שאני נמצאת בעולם החושך. עולם החושך, אני מתכוונת לעולם אני נמצאת שם לבד. אני יכולה להגיד שהחושך הזה זה חושך שלא חוויתי בחיים שלי. זה היה חושך עבה, סמיך, כמו גלים של חושך, כמו מלט. ואני מרחפת שם בחלל הזה, פשוט לבד. וזה עולם בפני עצמו, עולם שאין לו התחלה ואין לו סוף. ואני חושבת עם עצמי, האם אני הולכת להישאר פה? מה אני עושה פה? מהחוויה של אהבה, של אחדות, של חמלה, שהכל אוהב, מחבק ועוטף אותי, אני
פתאום חובה חושך גמור, אבל החושך הזה, זה לא באמת מפחיד, כי כשמנסים להסביר את זה דרך כלים שכליים, אז זה יכול להישמע מפחיד, אבל השכל לא יכול לתפוס את זה. המקום הזה של עולם החושך, שזה נושא בפני עצמו, אני לא עכשיו אפרט את זה יותר מדי, אני פשוט לא רוצה שחס וחלילה אנשים ייכנסו לבעלה או משהו כזה, כי זה לא שם, כי הכל פה זה היה אהבה. אבל זה היה פשוט פוטנציאל הטהור של הנשמה שלי, שלא בא לידי ביטוי. אני הלכתי ללמוד משפטים בגיל צעיר מאוד, וטיק טק כבר בגיל 24-5, כבר הופעתי בבתי משפט כל שני וחמישי. ניתבתי את כל הכישורים שקיבלתי למקומות שהם לא נכונים, לא ביטאתי נכון את הכישורים שלי, ובסך הכל הלכתי לתחום הזה כי רציתי לעזור לאנשים, להשתמש בכישורים של הדיבור כדי לעזור לאנשים. אבל זה לא היה שם. זה לא היה שם, דרך מקום של מלחמה. וזה לא היה הביטוי הנכון של הנשמה שלי. ואני חוויתי, זה כמו למשל עובר, כמו תינוק שהוא עכשיו נמצא בבטן, הוא עדיין מתהווה, והוא עדיין לא יוצא לפועל, הוא עוד לא מממש את עצמו. אז אני בעצם חוויתי את החוסר המימוש של הנשמה שלי, אבל הנשמה היא אין לה גבול. זה לא מה שאנחנו חווים פה. הלוואי ונזכה לחוות פה, ואנחנו לגמרי יכולים, את הנצחיות הזאת של הנשמה שלנו, ולא רק לגעת, להיות הנשמה שלנו, לתת לה שהיא תהיה מושלת בחיים שלנו ובהכל, שהיא תתבטא. ובעצם אני הרגשתי את הפוטנציאל של הנשמה, שהוא לא בא לידי ביטוי, בגלל שאני לא ביטאתי אותו נכון, אז אני הרגשתי את הריקות הזאת. זה כמו תינוק שהוא עדיין בבטן, הוא עדיין מרגיש עטוף, הרגשתי עדיין עטופה, אבל זה ייסר אותי המקום הזה, כי הרגשתי כמה לא ביטאתי את עצמי. ותוך כדי שאני שם, אני שומעת מעולם שמעל, שזה הבית דין, אני שומעת בעצם שמדברים עליי, ממש, אבל כאילו יש שם מלחמה שהיא סוערת נורא. ואני, במקביל, אני רואה מה קורה בחדר ניתוח, ואני רואה שאני ממש מפרפרת שם בחדר ניתוח, ומזמינים, אחרי 7 מנות של דם, מזמינים עוד מנות של דם לחדר ניתוח, ואני קולטת שהכל נורא נורא קריטי עכשיו, בין מה שקורה עכשיו בחיים הארציים, וכל כך רציתי לעלות לבית דין, כי רציתי להגיד שאני בעצם, אם מחזירים אותי, שיחזירו אותי בעצם בזמן, אני רוצה להיות שלמה, לחזור לגוף הזה, כשהגוף הזה יהיה שלם. ואני מתחילה לצווח. זה לא צווחה עם קול, כמו שיש לנו פה, אבל זה צווחה עם הרבה יותר קול, מכל קול שיש. זו צווחה שמרעידה עולמות. ואני צווחת שאני רוצה לעלות לשם. אני רוצה לעלות לשם, אני רוצה כביכול לדבר. עכשיו, רק במאמר מוסגר אני אגיד, בבית משפט שהייתי הולכת ומופיעה בבתי משפט, היה לי הרבה מאוד מה להגיד. וגם פה, שהייתי בשלב הזה, חשבתי שאולי אני אגיד משהו. אבל לא היה לי מה להגיד. שום דבר. בשלב הזה שאני צווחת, אני רואה נקודה זהובה שנראית רחוקה, כמו שאנחנו עכשיו יושבים ומסתכלים על הכוכבים, ממש נקודה רחוקה. זהובה כזאת, אבל זהובה עם רגש, אני לא יודעת איך להסביר את זה. וברגע שביקשתי עזרה, ושאני רוצה לצאת משם, היא התחילה להתקרב אליי ואני אליה. ובעצם אותה נקודה זה היה עולם בפני עצמו. אני יודעת שאמרתי שעולם החושך זה היה עולם בפני עצמו, שאין לו התחלה ואין לו סוף, אז כאילו איך בעצם העולם הזה היה פה, אז זה מודל בתוך מודל. טוב, זה לנושא בנפרד להסביר מה זה אומר. ואני מוצאת את עצמי בבית דין, אני מוצאת את עצמי בהיכל.
מזכוכית, שקוף, אבל שקוף עם רגשות. אין לי מילים להסביר את זה עדיין. אני אנסה בהמשך למצוא את המילים, אבל זה כמו להגיד שההיכל עצמו היה לו רגשות של רחמים. זה לא כמו זה, זה היה בדיוק ככה. ואני עומדת שם, וממולי יש 3 אנשים צדיקים, שהם היו כמו סבא שלי, כל אחד מהם. הם כל כך אהבו אותי, כולם אהבו אותי שם. ומאחוריי היו אלפים, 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 אלפים של נשמות. מלא נשמות. ברמה של, נסעתי באוטו, עצרתי במעבר חצייה ומישהו עבר, אותה נשמה הייתה שם, אוקיי? כל הנשמות האלה, כולם, הדברים הכי קטנים שאנחנו חושבים שמי חושב שיש לזה איזושהי משמעות, או כאילו אפילו אם זה היה לא בחשיבה מודעת, כל אלה היו שם. וכל הנשמות האלה מאחוריי היו כמו גלים, כמו רוח הגבית של גלים, וכולם היו ביחד, אבל אפשר להבין אותה. אפשר להבין אותה. אפשר להבין אותה. ואני הרגשתי את האהבה הזאת. ואותם צדיקים שהיו שם, כשהם הסתכלו עליי, אני לא יכולתי להכיל את האור הזה, לא היה לי שום כלי להכיל את העוצמה הזאת של האור, לא היה לי כלי לזה. הרגשתי שאני תולעת ממש. בשנה האחרונה התחלתי לקרוא תהילים, ופתאום התחברתי לזה יותר, ואחרי החוויה שלי, וגיליתי שיש משפט בתהילים, אנוכי תולעת ולא איש. וזה הדהים אותי, כי אני הרגשתי שאני תולעת. הרגשתי שאני פשוט לא יכולה להכיל את האור הזה, שאני פשוט תולעת. היה שם מסך. ובמסך הזה ראיתי את כל החיים שלי מהרגע שנולדתי. ממש. את הלידה שלי, את השלבים אפילו של אמא שלי בצירי לידה, את זה שנולדתי, ואת כל החיים שלי, ובעצם חוויתי חוויה שאני בעצם הצופה, אני צופה על הסרט הזה, אבל אני גם כל אחד מהשחקנים שאני רואה בסרט הזה, במקביל. ואם היה מישהו שפגעתי בו, אז הרגשתי את מה שפגעתי בו. זה כאילו אני פגעתי בעצמי, ואני שפטתי את עצמי. אף אחד שם לא באמת שפט אותי, לא הצדיקים שישבו מולי, לא כל הנשמות שהיו מאחוריי. הרגשתי פשוט שאני היחידה ששפטתי, ולמעשה הלכתי ללמוד משפטים. התוכנית שלי הייתה בכלל להגיע גם להיות שופטת, והייתי מאוד לוחמת צדק, אבל ניווטתי את הדברים למקומות שלא נכונים, כי מעל לצדק יש שלום. ואיבדתי את הדרך שם. וכשראיתי את כל העלילה בעצם של החיים שלי, אני הרגשתי שעבדו עליי, אבל אף אחד לא עבד עליי, אני עבדתי על עצמי. כאילו הרגשתי בחיים בעצם שהייתי, שאני אישה חשובה מאוד, אני עורכת דין, אני מופיעה בבית משפט, אני עמוד התווך של כולם, הרגשתי כאילו אני בן אדם חשוב מאוד, וזו בכלל לא הייתה העלילה של החיים שלי. העלילה שהראו לי זה כל אותם רגעים ששאלתי שאלות, דווקא אותם רגעים נורא נורא קטנים, שלי מול הבורא, שניסיתי להבין, יש כאן מציאות כזאת שיש בורא? איך העולם הזה נברא? זאת אומרת, כל הדברים, השאלות הפנימיות, או כל מה שקשור לחסד, למשל, כל הדברים האלה בעצם עלו שם. זו הייתה העלילה האמיתית של החיים שלי, ולא כל שאר הדברים שעשיתי. ויותר מזה, אומנם קוראים לזה בית דין, אבל זה היה בית הרחמים.
אני הרגשתי שזה היה בית הרחמים, המקום הזה. אחת הסיטואציות המעניינות שהיו שם, זה אני עורכת דין 1.5 שנה, ואני עובדת במשרד מאוד מצליח, ואחת עורכות דין, היו לה צירי לידה, והיא נאלצה לעזוב במהרה את המשרד, ואמרו לי, תקשיבי, יש דיון, את חייבת ללכת לדיון הזה, ממש מעכשיו לעכשיו, בלי להתכונן, בלי כלום, אני לוקחת את התיק, לומדת אותו לפני הדיון, מגיעה עכשיו זה בכלל לא היה תחום שלי, זה היה מחלקה של בנקים, אני בכלל לא התעסקתי בזה, ואני מוצאת את עצמי בבית משפט, מול בן אדם נורא מבוגר, בן 80 פלוס, בן אדם שעבר את השואה, ושיש לו מחלת כלי דם, שמקבל כסף מביטוח לאומי, קצבת זקנה, נכות, ואני הפישלית הקטנה, שרק שלשום סיימה לימודי משפטים, צריכה להוציא ממנו כסף, כי הוא חתם על ערבות, על איזה קומבינה, טוב, אני לא רוצה להיכנס למה שהיה שם, אבל הוא חתם שם איזושהי ערבות, ואני זאת שצריכה להוציא ממנו כסף, ואני מגיעה לבית משפט, ואני רואה את הגיל של הבן אדם, ואני רואה כמה הוא רזה, ואני שואלת אותו, איך אתה קונה אוכל? מאיזה כסף אתה קונה אוכל? והוא מרים את החולצה, והוא מראה לי כמה הוא רזה, והוא אפילו לא כעס עליי. שאני, העורכת דין, ילדה הקטנה שמנסה להוציא ממנו כסף, הוא אפילו לא כעס עליי, שזה הכי הטריף אותי. רציתי שהוא יכעס עליי. רציתי את זה. לא היה לו טעם לחיים. פשוט לא היה לו טעם לחיים. וזה פשוט גמר אותי. אני אמרתי, בשביל זה לא הלכתי ללמוד משפטים. לא בשביל זה, ותוך כדי הרגשתי שאני פשוט עומדת לבכות. והחזקתי לו את היד, הייתי אמורה להוציא ממנו כסף, פרוטוקול, לא פרוטוקול, הבוסים שלי יראו, לא עניין אותי, גם למזלי היה שם שופט שהיה רחום וחנון, אבל אני התייסרתי כל כך תוך כדי, וכל פעם עצרתי את עצמי מלבכות, שתוך כדי אמרתי, בבקשה, שהאדמה עכשיו תיפתח ותבלע אותי, אני לא יכולה להיות פה. התביישתי כל כך שאני נמצאת בסיטואציה הזאת. ואחרי אותו דיון, לא חזרתי למשרד במשך שבועיים, ממש נהייתי חולה. חטפתי אומנם שפעת, אבל זה השפיע עליי נפשית, לא הצלחתי אפילו לאכול, ירדתי כמה קילו בשבועיים האלה, והלקטתי את עצמי נורא, התביישתי נורא. סבא שלי, הסבים שלי היו מאוד מאוד קרובים אליי, זיכרונם לברכה, והם תמיד התגאו בי, והייתי מאוד מאוד קרובה אליהם, הוא היה בגיל של סבא שלי, ואמרתי כאילו, איך אני הגעתי למצב הזה שאני עושה דבר כזה, ואני פשוט הלקטתי את עצמי, וכל השנים, הסיטואציה הזאת, עזבו שאחר כך חזרתי למשרד אחרי שבועיים והגשתי מכתב התפטרות, אבל כל השנים האלה אני שפטתי את עצמי נורא שפטתי את עצמי, התביישתי בזה, חשבתי שזה הדבר בין הנוראים שעשיתי בחיים שלי, ולא יכולתי להשלים עם זה שאני הייתי בסיטואציה הזאת. ומה שבעצם קרה, הראו לי את החוויה הזאת, הראו לי בעצם שזה היה מכוון שאני אהיה שם. זה היה מדויק שאני זאת שתהיה בבית משפט. אני הייתי צריכה להוציא את הרחמים כלפי אותו בן אדם, ומה שאני שפטתי את עצמי כל השנים והלקטתי את עצמי, מבחינתי זה היה כתם שחור שכל כך התביישתי בו, שכאילו אם מישהו אומר לי, את בן אדם טוב, הייתי חושבת עם עצמי, כן, אבל אתה לא יודע מה עשיתי בבית משפט, באיזה סיטואציה הייתי. כאילו הרגשתי שזה לכלך אותי כל כך, והתביישתי בזה, ושפטתי את עצמי, שכשהראו לי את זה, אני בכוונה נותנת את הדוגמה הקיצונית הזאת, כדי בעצם להראות שהכל היה שם רחמים, שזה היה מדויק שאני אהיה שם, שזה היה מדויק שאני אוציא רחמים כלפי אותו בן אדם, שזה היה מדויק שאני אחווה מה אני בכלל רוצה. הכל היה כל כך מדויק, ואף אחד לא שפט אותי שם, שהייתי בבית דין. להפך, הסתכלו על זה ממקום של רחמים, שזה מדויק שאת היית שם, את היית צריכה להוציא את הרחמים כלפי אותו בן אדם.
ומי ששפט את מי זו הייתי רק אני את עצמי. אף אחד לא שפט אותי. ובעצם העלילה האמיתית של החיים שלי זה לא הייתה העלילה שחשבתי שאני ציירתי. זה אפילו לא הייתה עלילה שולית. זה היה תפאורה לגמרי. ולמה הרגשתי תולעת? כי הרגשתי כמה הייתי לא רלוונטית. הייתי פשוט מזוהה עם הזהות הבדויה שהייתה לי. הרגשתי שהזהות הבדויה היא באמת מי שאני באותם חיים. והפער הזה בין מי שאני יודעת שאני עכשיו, לבין מה שחשבתי שאני, היה כל כך גדול, שזה גרם לי לבושה. הבושה הזאת הסרה אותי. זה מה שהיה לי קשה להכיל, את הבושה הזאת שפשוט הרגשתי שעבדו עליי. אבל אף אחד לא עבד עליי, אני עבדתי על עצמי. והחוויה בלחוות את כל החיים שלי כביכול מחדש, ולהבין גם את האנשים שפגעו בי להיות בנעליים שלהם, את אלה שאני כביכול נפגעתי מהם, שאין דבר כזה באמת פגיעות, לראות מאיפה הם באים, אז כל השיפוטיות שלי שם צפה, הצדקנות הזאת. וזאת הייתה הבושה שלי. המסך ירד, יותר נכון, הוא עלה לתקרה, אחרי שהראו לי את החיים שלי, והצדיק שישב בצד השמאלי ממולי, הוא בעצם הסתכל עליי ואמר לי, מה את עושה פה? את לא צריכה להיות פה. עכשיו, אני כבר בשלב של אין סיכוי שאני חוזרת לעולם הזה. לא מעניין אותי כלום, אבל אני לא חוזרת לפה. אין מצב כזה, פשוט. ואם חשבתי שאני אעלה ואני אדבר, לא היה לי שום דבר להגיד. כל מה שראיתי, גם בסרט על החיים שלי, הדבר היחידי שהיה לי להגיד זה לא אני. וזה לא היה שקר. זה הדבר הכי אמיתי, כי הנה אני. זאת אני, מי שעכשיו. זאת לא אני. זה כמו חליפה ששמתי על עצמי, מסכה, וחשבתי שאני המסכות האלה. אבל זה לא אני. אותו צדיק היה לו אור עצום בעיניים, שהאור הזה פשוט שטף את כולי כמו נהר. וככל שזה שטף אותי, היה שם כל כך הרבה חום. ככל שזה שטף אותי, אני עוד יותר הרגשתי מקובצת, למרות שלא היה לי גוף, אבל עוד יותר הרגשתי מקובצת ותולעת, כי לא יכולתי להכיל את האור הזה. עליתי למעלה בלי כלי להכיל את האור הזה. והוא אמר לי, את לא צריכה להיות פה. עכשיו, כל השיח הזה בעצם מתנהל בצורה טלפתית, לא במילים, אין... פשוט בצורה טלפתית. זה לא כמו בעולם הזה שאנחנו צריכים לדבר כדי להסביר את עצמנו. אנחנו מרגישים אחד את השני. אין גבול. ואני רק רוצה לעלות למעלה. ולמעלה, מעל אותו בית דין, יש אין ספור עולמות במכפלות של 10, 10, 10. ואני לא רוצה לרדת לפה. אני אומרת לו שאני רוצה לעלות למעלה, אני לא רוצה, אני לא חוזרת. אין אופציה כזאת, אין שום מצב כזה. מבחינתי שאני חוזרת לפה. כאילו, הערתם אותי מהחלום, התעוררתי מהחלום, לא הערת אותי, אתה הבורא. מהחלום. התעוררתי מהחלום. אתה עכשיו מחזיר אותי לחלום? מה פתאום? אני לא חוזרת, הגעתי הביתה. והצדיק הזה מסביר לי שזה לא הזמן שלי. הוא היה ממש כמו סבא שלי. הייתה שם אהבה עצומה. הוא אמר לי, זה לא הזמן שלך. זה פשוט לא הזמן שלך. אני לא רוצה לחזור לפה. ומסבירים לי שאני לא סיימתי את המסע שלי, של הנשמה שלי. האופציה האחרת שקיימת זאת אופציה שאני אהיה באיזשהו עולם שהוא, לא יודעת עדיין איך להגדיר את זה, שהוא כמו מעבר בין העולמות, אני אהיה שם תקופה, גם תקופה זה לא נכון, כי אין באמת זמן, אבל
עד שאני, ואז ואם אני לא ארצה לרדת, אני אחר כך אחזור למטה ואני אתחיל את הכל מחדש, פשוט בגלגול חדש. וכשהבנתי שזאת האופציה היחידה שלי ואני לא הולכת לעלות למעלה, אז העדפתי לחזור לגוף הזה, ובמקום להתחיל את הכל מחדש. אבל הסכמתי לחזור, לא רציתי לחזור. הסכמתי. ויש הבדל בין להסכים לבין לרצות. ואנחנו צריכים לרצות את החיים האלה. ולא רק להסכים, אנחנו כאילו פה מתוך ברירת מחדל, אבל הכוח של הבחירה שלנו, זאת הבחירה בחיים, כי זה לא באמת, זה לא ברור לנשמה לבוא ולהיכנס לתוך העולם הארצי הזה כביכול. לא שיש באמת עולם ארצי, אני כרגע זורקת דברים ולא מפרטת, אבל הכל נמצא בתוכנו, אבל הצמצום הזה, בשביל להיות פה, זה פשוט לא טבעי לנשמה, שהיא בלי גבול. אני מסכימה לחזור, ואני מבטיחה 3 דברים לפני שאני חוזרת. עכשיו, זה לא שהם אמרו לי תבטיחי, ואם לא את לא תרדי למטה, או איזה משהו כזה, לא. אני מבטיחה מתוך מקום הרי זה מקום של רק אמת, הכל חשוף, הכל ידוע. זה ידוע לכולם מה אני צריכה להבטיח, מה אני צריכה לעשות. ואני מבטיחה 3 דברים. 1, שאני אחזור בתשובה. 2, שאני אספר את מה שקרה לי. לא, זה היה 3. 2 זה שאני אשתמש בכישורים שהבורא נתן לי לקדושה. ו3, אני אספר את מה שקרה לי. אני אגיד בקצרה משפט 2 על כל אחד מהדברים האלה, כי על כל אחד מהדברים האלה, שוב, זה נושא בפני עצמו. כשאני אחזור בתשובה, לא היה שם, למען האמת, איזשהו פן דתי או הלכתי, זה היה שם, אני אשוב אליי, לזהות האמיתית שלי. זה אני אשוב בתשובה. זאת הייתה התשובה. לשאול שאלה כל יום ולקבל תשובה, והנשמה תענה לי, ולחזור פנימה לזהות האמיתית שלי, ולגלות את הנשמה שלי. שאני אשתמש בכישורים שלי לקדושה, הבורא נתן לי כישורים, ואני הפכתי אותם לכישרונות. אני ואני ואני, אין עוד מלבדי. וזה לא ככה. זה כישורים, זה גם לא שלי. זה קיבלתי השאלה, קיבלתי כלי, עכשיו בואי תנגני בו, אבל הכלי הזה זה לא את. הפכתי אותו לעני, הייתה שם גאווה. ושאני אספר את הסיפור הזה, היום אני יודעת שרוב האנשים שחווים את זה, לפני שהם יורדים, אומרים להם, הם גם מבטיחים את אותו דבר, שהם יספרו את זה. ואני מבטיחה את 3 הדברים האלה, ואותו צדיק מסתכל עליי, והוא מרכין את הראש, כאילו, וואי, כמה אהבה הייתה שם. והוא בתנועה של יד, הוא הפך לי דין לרחמים. ואני זוכרת שהייתה לי כזאת הקלה. זה כאילו כל החיים שלי שהם היו על צד הדין, פשוט הפך לי את זה לרחמים בתנועה של היד שלו שהוא עשה. את התנועה הזאת, הפשוטה הזאת. ושהוא ככה מסתכל עליי בכזאת אהבה והוא מחייך, והוא כאילו אומר לי בעיניים שלו, אני סומך עלייך. אני סומך עלייך. המסך יורד למטה, לרצפה, אפשר לקרוא לזה הרצפה, המסך יורד למטה, ואני נכנסת לתוך המסך. אני יודעת שעכשיו אני צריכה לרדת לעולם הזה, אני נכנסת לתוך המסך הלבן, ברגע שאני דורכת עליו, אבל זה לא באמת דורכת, אין לי גוף, אבל ברגע שאני פשוט נכנסת אליו, וכשאני נכנסת אליו אני נמצאת בעולם שהוא רק אור. רק לבן, עולם לבן, לבן, לבן. ואיזה קטע, העולם הזה זה עולם החושך שהייתי בו.
שזה בעצם אומר שאין חושך שעומד בפני עצמו, החושך כלול באור. אני נכנסת לעולם הזה, שזה עולם בפני עצמו שאין לו התחלה ואין לו סוף, ואני מרגישה נהדר, ואני לא לבד. יש איתי נשמה שמלווה אותי לעולם הארצי בעצם, ויש שם 3 מדרגות, הכל לבן ודלת לבנה. ואני עולה ב3 המדרגות, ואני יודעת שאני צריכה לפתוח את הדלת, הכל פשוט ידוע וברור, ואני פותחת את הדלת, וברגע שאני פותחת את הדלת, אני מגיעה לעולם אחר, לעולם שהוא רק נקרא, אפשר לקרוא לזה רקיע, פשוט הכל כמו שמיים פשוט. ואני נמצאת על ענן. מתוך הענן הזה השתלשל סולם חבלים. ולפני שאני יורדת בסולם, אותה נשמה שמלווה אותי שואלת אותי, את רוצה להוריד את הנעליים שלך? עכשיו, ואני אומרת לה, לא, אני מעדיפה להישאר ככה. והרי אין לי גוף. וכשהיא שואלת אותי את השאלה הזאת, זה לא באמת הכוונה לנעליים, הכוונה לכל המנעולים ששמתי על עצמי, ואת כל ההרגלים שהיו לי. וכאילו הייתה לי בחירה לחזור לפה, בלי אותם תבניות והרגלים שהיו לי. והנשמה שלי בחרה שלא. אני רוצה לתקן את זה בעצמי, אני רוצה לעבור את המסע הזה בעצמי, אני רוצה לעבור דרך המקומות האלה בעצמי. בדיעבד, אחר כך שחזרתי לגוף, וכל ההערות האלה ירדו, חשבתי לעצמי, אמרתי, למה אמרתי את זה? יכולתי לדלג על כל השלב הזה, אבל זה הגוף אומר, זה לא החלק של הנשמה. הנשמה רוצה לבוא ולעשות את המסע הזה, וגם אם רציתי לעלות למעלה, יש כאן תכלית לכל החיים האלה שאנחנו עוברים. ואני מתחילה לרדת בסולם, והחוויה הזאת, האמת, הייתה חוויה ממש... הכל היה מדהים, כל חלק היה מדהים, אבל זה היה פשוט מדהים לראות את העולם הזה, ואת כל הגלקסיות והכוכבים והכל, תוך כדי שאני יורדת בסולם. ואחר כך ממשיכה לרדת ויורדת לכדור הארץ. ומכדור הארץ לאט לאט אני מגיעה יותר למטה ולמטה ולמטה, כביכול לקרקע, אבל אני בעצם מגיעה ללב ים. לא לקרקע. ואני נמצאת 3 שלבים שנשארו לי בסולם חבלים, ואני צריכה לקפוץ למים. אני יודעת שאני צריכה לקפוץ למים. ואז אני קולטת אומייגאד, אני כאילו, אני פה. אני הולכת, אני ממש חוזרת לפה, לא, אין מצב, מה אני הולכת לעשות פה? איך אני עכשיו אחיה פה? קולטת את הדבר הזה, לא מוכנה לקבל את זה, ופשוט מתחילה לטפס למעלה. אני רק מתחילה לעלות, אותה נשמה שמלווה אותי, שואלת אותי, מה את עושה? ואני בוכה בהיסטריה, ואני אומרת, אני לא רוצה לחזור לפה, אני לא יכולה להיות פה, אני לא יכולה, והיא אומרת לי, את זוכרת שהבטחת? זוכרת שיש לך עוד מסע? ואני לא מוכנה לקבל, אני אומרת לה, כן, אבל אני לא יכולה להיות פה. עכשיו, היא לא באה ממקום של, נו, את זוכרת שהבטחת, זה לא היה שם. זה היה ממקום שקודם כל היא הבינה אותי. היא הייתה בתוכי, היא דיברה אליי מתוכי, והיא הבינה אותי, היא הבינה את הכל. וכל התנגדות שהייתה לי, היא ענתה לי והיא פתרה לי, פרמה לי את הקשר, ואז ירדתי שלב בסולם. התנגדות נוספת, ירדתי שלב בסולם. ההתנגדות הראשונה, אמרתי, אני רוצה לחזור למשפחה שלי. כאילו, המשפחה שלי פה היא לא המשפחה שלי, רק משפחה מושאלת, אבל זאת לא באמת המשפחה שלי. והיא אומרת לי, היא נותנת לי תשובה. וכל תשובה שהיא נותנת לי, אני יודעת שזאת האמת, והיא פותרת לי, פורמת לי את הקשר הזה, את ההתנגדות הזאת, נקרא לזה ככה, ואז אני יורדת שלב.
ואז ההתנגדות הבאה, ואני בוכה בהיסטריה, אני אומרת לה, אני לא יכולה לחזור לפה, יש פה הסתרה. יש כאן הסתרה, איך אני אוכל להיות בעולם הזה? וגם על זה היא עונה לי. ואני יורדת עוד שלב בסולם. ואז אני אומרת לה, אני אספר בהרחבה את הדברים האלה, את כל השיח הזה, כי זה נושא בפני עצמו. ואז הדבר האחרון, אני אומרת לה, אבל אני לא יודעת לאן אני אלך. לאן אני אשחה, לאיזה כיוון לשחות. והיא אומרת לי, תקפצי למים, את כבר תדעי, תתחילי לשחות, את כבר תדעי. ואני קופצת למים, ומתחילה לשחות, ואני שוחה, ושוחה, ושוחה, עד שתש כוחי, וכבר אין לי כוח. ואני חושבת לעצמי, טוב, אין לי כוחות כבר לשחות, עכשיו, מה אני עושה? אני עדיין בלב ים, איך אני מגיעה ליבשה? אני לא יודעת אם אני בכלל בכיוון הנכון. אין לי מושג מה לעשות. לא פחדתי למות, מבחינתי זה לא היה נקרא למות, זה היה פשוט לשנות מצב צבירה, לחזור הביתה. אבל לא רציתי גם למות בתביעה עכשיו, ואמרתי כאילו, גם זה הגיוני שעכשיו הבורא יחזיר אותי לפה כדי שאני אמות בים. והמשכתי לשחות עד שבאיזשהו שלב ניסיתי יותר נכון, לשחות יותר כמו שחייה של כלבלב, במקום קצת, ואז שבאיזשהו שלב אמרתי, פשוט ביקשתי עזרה. וכשביקשתי עזרה, התחלתי להרגיש ביבוע, כמו בג'קוזי שיש את הביבוע הזה, ממש מבטן האדמה אבל של הים, והסתכלתי למטה ועוד לא ראיתי כלום, ופתאום ראיתי מלא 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 דגים עם צבעים מרהיבים, פשוט מרהיבים, צבעים חיים, אמיתיים, שאנחנו פה לא חווים אותם, לא רואים אותם נכון, וכל הצבעים, וכל הדגים, כל דגי הים, כולם הגיעו ללוות אותי, הם היו כל כך מסה כזאת עצומה, שהם נתנו לי תנופה, והם פינו מקום, והגיע לוויתן, אני יודעת שזה נשמע כמו איזשהו מדע בדיוני, אבל זאת האמת, זה מה שעברתי. והגיע לוויתן, והוא היה אחז, הוא כאילו היה בעקב שלי, וחצי גוף שלי, הוא נתן לי בעצם תנופה יחד עם כולם, הוא החזיק אותי. חצי גוף שלי היה בתוך המים וחצי גוף מחוץ למים, והלוויתן יחד עם כל דגי הים. כולם ליוו אותי ליבשה. וכשהגעתי ליבשה, שבכלל כל המסע הזה ליבשה היה מרהיב, זו הרגשה שכל היקום בא לעזור לך. כשאתה באמת רוצה משהו, הבורא ידאג שהכל יצטרף כדי שאתה תעשה את הדבר הנכון, אם זה הדבר הנכון לנשמה שלך. ואני מגיעה ליבשה, ואני מגיעה לחוף נטוש, שיש בו בודקה קטן. ובבודקה הזה אני נכנסת אליו, ושם מחכה לי סבא שלי, זיכרונו לברכה. וסבא שלי אומר לי, אני בעצם נכנסת לבודקה, ויש סבא שלי מולי, ובצד יש שולחן עם ספר תורה פתוח ונורה כזאת עם חוט, כאילו רעועה שמאירה על ספר תורה פתוח וגדול, ומאחורי הספר, השולחן מעץ הישן הזה, ומאחורי, יש מדרגות ויש 7 קומות למטה. ואני רואה את סבא שלי, ואני אומרת לו, ואני בוכה, בהיסטריה, ואני אומרת לו, סבא, מה אני אעשה פה? מה אני אעשה בעולם הזה? איך אני עכשיו חוזרת לפה? מה אני אמורה לעשות פה, סבא? איך אני אמורה להיות פה? ואני ממש ממש בהיסטריה. וסבא שלי היה נראה ממש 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 מודאג. אגב, באותו זמן הוא היה בחיים. הוא זה שקיבל אותי פה. אבל הוא היה נראה מודאג כי הוא ידע שהייתי ממש בין חיים למוות. אבל הוא ענה לי את אותה תשובה שאותה נשמה ענתה לי. תתחילי לצעוד ואת כבר תדעי. את לעולם לא לבד. מלווים אותך תמיד. וזה לא רק אותי, כן? זה את כולנו. ואז הוא אומר לי שהוא צריך ללכת, שהוא צריך לצאת, שהוא צריך לחזור יותר, נכון? ואני בחרדת קודש כל כך מבינה את הדבר הזה, ולא משהה אותו אפילו לשנייה נוספת. היה שם עוד איזשהו שיח, אבל זה משהו שאני
שמו אותו כרגע בצד, ואז לשנייה נוסף, ברגע שהוא אומר לי את זה, אני פשוט בחרדת קודש אומרת לו, בסדר, בסדר, ואני יוצאת מהבוטקס, סוגרת את הדלת הרעועה הזאת מעץ, ופוף, הבוטקה הזה נעלם, אני מתעוררת בחדר התאוששות. אני פוקחת את העיניים, אמא שלי לידי. אני מסתכלת עליה, היא אומרת, ואני שומעת, את שלמה. זאת אומרת, לא הוציאו שום איבר, הכל מה שקרה לי היה פשוט ניסים על ניסים על ניסים על ניסים, ניסי ניסים. אני מבסוטית מהעניין, אני מחייכת חיוך מאוזן לאוזן, ועוצמת את העיניים וחוזרת לישון. מתעוררת אחר כך במחלקה, פוקחת את העיניים, והדבר הראשון שאני אומרת לאמא שלי, אמא, את קולטת כמה ניסים, גם אני שלמה, גם זה שהייתי 24 שעות, בכל עצם זה שכל רגע בכלל נשארתי בחיים, ולא היה לי דם בגוף, את קולטת שאני שלמה, ואמא יצאתי מהגוף, ואמא שלי אומרת לי, רגע, איך את יודעת שאת שלמה? אמרתי לה, את אמרת לי, כשהתעוררתי, היא אומרת לי, לא, אילן. לקחתי מאוזן לאוזן, בצורה נורא מוזרה, וחזרת לישון. ואז אמרתי, נכון, איזה קטע. השפתיים שלה לא זזו, וגם לא שמעתי את זה מבחוץ. שמעתי את זה מבפנים. אז זה לא... אני קיבלתי את זה מבפנים, את הידיעה הזאת, את המסר הזה בעצם. ואז אני חוזרת לנוח, אני מרגישה מאוד מאוד עייפה, ואני שוב מתעוררת שאבא שלי ואמא שלי לידי, ואני מתחילה, אני מתעוררת עם יותר כוחות, ההשפעה של ההרדמה ירדה כבר לחלוטין, ומאותו רגע אני לא מפסיקה לדבר. ואני מתחילה להגיד להם, אבא, אמא, אתם קולטים, סבתא רבא הייתה איתי, ואמא, את קולטת, חשבתי שסבתא רבא בכלל לא אוהבת אותי, כי כאילו הייתי אז באותו זמן רוקדת, ג'אז, בלט. ואני אומרת לאמא שלי, אמא, את קולטת, סבתא רבא הייתה, והיא אוהבת אותי, סבתא רבא אוהבת אותי, ואמא שלי מסתכלת, אומרת, הילה, ברור שהיא אוהבת אותך. ואני אומרת לאבא שלי, אבא, דודה מרים הייתה. אתה קולט שדודה מרים הייתה, אין מוות, אין דבר כזה מוות, אין דבר כזה מוות. אז הדבר היחידי שאנשים מפחדים ממנו, שחושבים שהם מפחדים ממוות, זה לא מוות, אנשים מפחדים מלחיות. אנחנו פשוט משליכים את זה על כביכול על... ואני מתחילה לדבר, ואני מנסה להסביר להורים שלי מה חוויתי, ואני אומרת להם, תקשיבו, אני הייתי מחוץ לגוף, ואני ראיתי את הכל, ואמא, נכון, את היית ככה, אבל זה... ואני מדברת בהתרגשות, ואני אומרת להם, אתם לא מבינים, הכל אהב אותי, הכל אהב אותי. אני הייתי אהבה. אבא, אמא, אתם קולטים? אני אהבה, אני אהבה. באתי מאהבה, אנחנו אהבה. אתם קולטים? זה מטורף. ההורים שלי מסתכלים עליי, מחייכים, נראים מודאגים מאוד, אבל הם חושבים שכנראה אני עדיין בהשפעה של המשככי כאבים, או שחזרה להם ילדה משובשת לגמרי. ואני קולטת את כל הדבר הזה, ואני רק בא לי לרוץ לכולם, במיוחד לכל המחלקות של אנשים שהם חולים סופניים, ולספר את זה לכולם, ולהגיד לכולם, אתם קולטים, הכל פה אהבה. יש פה כל כך הרבה חיים, הכל חי, הכל נושם, אפילו השולחן, הכל חי ונושם. זה מדהים. ולא ממש היה לי מי לדבר, אני מנסה להגיד את זה לרופאים. אף אחד לא שואל אותי אפילו איך ידעת מה שידעת. הם מביאים לי את המסמכים הרפואיים, אני אומרת להם, זה לא כל המסמכים הרפואיים. אתם הזמנתם לי עוד מנות של דם. הם מביאים לי עוד מסמכים רפואיים. ואף אחד לא שואל אותי איך את יודעת, מה זאת אומרת שיצאת מהגוף. זה כאילו פשוט מתעלמים מהמידע הזה לחלוטין. הרופא הראשון שניתח אותי בא לבקר אותי, והוא גם כן לא שואל אותי, אני אומרת לו, דוקטור, איך היה בצימר בצפון עם אשתך? והוא פתאום מרים את הראש, והוא מסתכל עליי, והוא מבועל, והוא אומר לי, תשמעי, לא נעים לי, אני מתבייש, אני פשוט
לא הייתה לי קליטה, אז לא שמעתי את הטלפון שלך. עכשיו, זה לא משנה לי, אני יודעת שהייתה לו קליטה, אני ראיתי את השיחות שלא נהנו, אני הייתי שם, וזה גם לא עניין אותי. בסך הכל רציתי רק לחבק אותו ולהגיד לה, הכל בסדר, זה קורה לטובי הרופאים, הכל טוב, הוא פשוט, היה לו קשה איתי, מבחינתו אני הייתי עדות חיה, ראיה חיה לפש הניתוחית שהוא עשה. אבל אני כולי הייתי מלאה באהבה, וחשבתי לעצמי, וואו, לא ידעתי שאני ככה, שכאילו, אני אוכל לחיות את החיים האלה גם בלי לאכול. אני לא חייבת אפילו לאכול, אני לא חייבת אפילו לישון, אני לא צריכה כלום, אני לא באמת צריכה משהו. הכל, אני פשוט אוכל לחיות את החיים ככה, וידעתי שכל החיים שלי, הכל הולך פשוט להשתנות. בבית חולים, זה דווקא דבר שכן חשוב לי לספר, כי הרבה אנשים שחווים את החוויה הזאת, אין להם, הרפואה, הרופאים, הם לא מייחסים לזה חשיבות. והם פשוט אחר כך נסגרים פנימה, וזה אחר כך קשה להם נורא להיפתח, זה מה שקרה לי. אז אני, כשניסיתי לדבר עם הרופאים, זה היה נראה להם הזוי. זה שהייתי כל כך שמחה בבית חולים, אז הביאו לי עובדת סוציאלית שתבוא ותגיד לי, תקשיבי, את בבעיה. את שמחה, וכנראה בגלל שאת שמחה, זה פוסט-טראומה, את פשוט לא מודעת לזה. אז התחלתי להבין שאני לא יכולה לדבר על זה עם כולם. אבל ידעתי שהכל הולך להשתנות, שהחיים שלי הולכים להשתנות. לא ידעתי מה, איך, אבל ידעתי שהכל הולך להשתנות ואני לא הולכת לחזור להיות בזהות הבדויה שהייתי. יש המשך לזה, למה שקורה אחר כך, כי אנשים שחווים את החוויה הזאת, יש אורות שמלווים אותם במשך תקופה וזה דועך לאט, כי הבורא כזה רחום שהוא לא מוריד את האורות בבום, הוא נותן לנו זמן הסתגלות, אבל להסתגל לחזרה לפה זה דבר מאוד לא פשוט. וזה נושא שצריך באמת, שזאת אחת הסיבות שהארגון IN, שקיבלנו נציגות בארץ ישראל, לארגון הזה, שאנחנו נאגד את האנשים שחוו את זה כדי שיהיה להם בית, שיהיה להם ממי לדבר, לא רק כדי להפיץ את המידע הזה החוצה לכלל הציבור, כדי שבעצם הדברים שאני בעצם עברתי, שאני לא היחידה, שיהיה להם בעצם עם מי לדבר, שתהיה איזושהי תמיכה, לאבד את החוויה הזאת. על פי המחקרים לוקח בין 7 ל-10 שנים רק לאבד את החוויה. אז בעזרת השם שאנחנו באמת נצליח גם לארגן את הקבוצה הזאת. אנחנו עכשיו ממש בשלבים ראשוניים של לעשות את זה. וזאת החוויה שלי. ועדיין זה היה על קצה המזלג עם כל מה שסיפרתי פה. השתדלתי לספר את זה בצורה הכי פלט שיש, הכי שטוחה שיש, כי כל התובנות והדברים האלה זה דברים שצריך להעמיק בהם ולקחת באמת נושא ולאפשר את השאלות לאנשים, ואנחנו נעשה את זה בעזרת השם בהמשך. אבל שזה יהיה הספתח שלנו, שאנחנו נעלה את העדויות של כולכם, שאני אומרת כולכם, של כל מי שחווה את זה, ואנחנו נתחבר ביחד, ואנחנו נוציא את הדברים האלה החוצה, את הבשורה הזאת האמיתית שהכל פה זה אהבה. ואנחנו פשוט מרגישים כאילו אנחנו בנפרדות, אבל אין פה באמת. יש בינינו כל כך הרבה גידים ועורקים שמחברים בינינו, ואנחנו רק לא רואים את זה. וזה כל כך יפה. ואנחנו רק צריכים להתחבר לזה, וגם להסתכל פנימה, במשקפיים הנכונות. אז זהו להיום. תודה רבה. רצינו להגיד תודה רבה. תודה לכם. ונחכה לסרטונים הבאים. אמן.